יושבת איתנו נעמה סלוצקי, השראה עבורי, יוצרת, צורפת, אומנית, מגדלת הכל בידיים שלה, מהביצים שהיא אוכלת עד 5 ילדים שהביאה בלידה טבעית, אישה מרתקת, וגם מטפלת הוליסטית וספורטאית ורשימה מאוד ארוכה. אז נעמה, שלום לך. היי, סילבוש, קודם כל תודה רבה שבחרת בי ושאני מרתקת אותך. אני באמת, כמו שאמרת, אני בילדותי הייתי ספורטאית, ועם השנים הדברים התחילו להתחבר, והצד האומנותי שלי הוא גם משהו שהוא, אצלי אני מגדירה אותו מלידה. אני את הצד, בעצם כל הצד היצירתי שלי התחלתי לתת לו יותר דגש, ובעצם להחיות אותו דווקא כשיצאתי למסע של 5 שנים בעולם. שם הייתי צריכה פשוט להתפרנס, והתחלתי לעשות באיזשהו שלב דקורציות למסיבות ולמועדונים. אז גיליתי צבע אקריליק שבעצם איתו אני יוצרת עד היום. וגם שם, במסע הזה, פגשתי, שגרתי שנה בוונקובר, פגשתי שמן אינדיאני, שהוא בעצם נתן לי ככה זרע אצלי את הזרע הראשון, שהוא אמר לי שאם הייתי חיה בשבט אינדיאני, הייתי ציירת נשמות, הייתי זאת שרואה מעבר, ויודעת להוריד את הדברים למטה. בשבט אינדיאני לכל אחד יש את התפקיד שלו, והוא מאוד מאוד ברור, ממש מלידה. וזהו, ואני ככה שמעתי את הדברים והמשכתי איתם, לא לגמרי, אז הפנמתי וידעתי מה אני הולכת לעשות עם זה, אבל בראש כבר היה את הדבר הזה, ציירת נשמות, עם היכולות שהתפתחו עם השנים, וזה מה שאני בעצם היום עושה. אני מציירת, ואני גם צורפת כמו שאמרת, ואני מעבירה סדנאות, ואני גם מלמדת שחייה, ואני גם, ולפני הכל, אני אימא ל5 ילדים, שהנושא הזה של החמסה, של ה555, בעצם כל הפרויקט המדהים הזה, הפרויקט נשי המדהים הזה, הוא מתחבר לדבר הזה אצלי, ואני גם לומדת תנועת אותיות, ופה גם גיליתי תוך כדי שה555 זה בגימטריה, שזה בעצם הערכה עצמית, שזה עוד יותר מעמיק לתוך הפרויקט הזה. וזה מה שאני בעצם היום עושה, אני עושה סדנאות, אני מלמדת שחייה, אני מציירת כל פעם, אבל מה שכן חשוב לי להגיד שהטכניקה שבה אני משתמשת לציור היא טיפה שונה. אני לא קמה בבוקר ועכשיו בא לי לצייר שמש, ירח, אוטו, אופניים, ילד או מה שלא יהיה. אני חוקרת איזשהו נושא שהוא מבעבע בתוכי, אני נושמת אותו, אני לומדת אותו, אני חופרת עליו, והוא כאילו הופך להיות חלק ממני, ואז בעצם זה הציור נשמה. ואז אני ברגע אחד שיש לי כל המידעים שאני מלקטת, אני מוציאה את זה על הדף, אני בעצם על הקנבס או על מה שזה לא יהיה. וזה בעצם ציור נשמה שהוא מצויר כמו דף בתוך ספר, הוא המון דפים, המון אינפורמציה, יורדת, ואני מציירת, לא תמיד אני אפילו יודעת מה אני מציירת בהתחלה, אבל תוך כדי זה מתחיל לדבר איתי, כל האינפורמציה, ובסופו של דבר יוצא ציור נשמה, שהוא באמת מי שרואה אותו, מרגיש אותו, זה ציור שמרגישים אותו, לא רק רואים אותו, הוא גם תלת מימדי, הוא גם עם המון אינפורמציה. בסדר גמור. אני עוברת מקום כמו שאמרתי, כי התחיל לגשת. זה כיף. צריך חדר פה? אז ככה. טוב, אתם תערכו את זה, נכון? את המעבר הזה. אז ככה. למה? רגע, אני רואה איפה אני אניח את הטלפון עכשיו. רגע.
סילבוש, אז אני אמשיך בינתיים לדבר עד שאת תסתדרי. כן, תתארגני לך, ואני אספר שגם בשנים כן. האחרונות, בעיקר בתקופה שלא יכולנו בעצם, סגרו עלינו את החיים, אז הייתי צריכה גם לחשוב מחוץ לקופסה ולעשות דברים נוספים, ואז התחלתי להשתמש בעצם בציורים שלי כרקעים לתמונות ממוסגרות עם מילים טובות. ומפה יצאו כל מיני בעצם מוצרים שהיום אני משתמשת בהם ונמצאים אצלי בגלריה, שזה תמונות עם מילים טובות, וזה חמסות עם ברכת הבית, וזה דגים, גיגונים מקסימים עם כל מיני מילים טובות, ומה שמייחד את כל העבודות שלי, כולל, לפני שאני שוכחת גם את זה, יש לי גם חנות חולצות עם מילים טובות, שבעצם כל הרקעים וכל המילים, הכל הכל הכל, זה רקעים מדגימות צבע מהציורים שלי, וזה בעצם מה שמאוד מייחד את זהו. העבודות, זה הכל. נעמה, רציתי לשאול אותך, אנחנו בעצם, את מכוונת באמת 5 ילדים, את טיילת במשך שנים, תראי כמה מספר 5 חוזר, את גם מייצרת חמסות, ועכשיו השאלה הבאה שלי, איך באמת ולמה הגעת למסקנה שהאומנות מתקשרת ליהדות אצלך, בעולם שלך, שזה קרה גם בשנים האחרונות, תספרי לנו קצת על התהליך. אז זה תהליך, כן, כמו שאמרתי לך, גם טיילתי 5 שנים, זה גם עוד 5, ובאמת אני למדתי המון שיטות והמון שיטות טיפוליות, אנרגטיות, ובאמת מכל מיני, גם בארץ, גם בעולם, ובאיזשהו שלב, דווקא זה קרה לי כשהגעתי לארץ, ושכבר היו לי ילדים, אמרתי משהו פה לא תקין. אמרתי, לא יכול להיות שאני מתעסקת בכל מיני שיטות כאלו ואחרות, שאם זה בשמניזם, ואם זה בודהיזם, ואם זה בכל מיני דתות אחרות, ואני לא נוגעת בחלק שלי כיהודייה. אמרתי פה משהו לא תקין. וברגע הזה, בשנייה אחת, עשיתי סוויץ', אני 3 שנים הפסקתי לעשות הכל, והתחלתי לחקור, ולחפש את הכלים שכבר היו לי, את כל ארגז הכלים, ולהחליף אותו בארגז כלים יהודי. ולהפתעתי הרבה, או בכלל לא להפתעתי, כי זה היה מובן מאליו, לא היה כלי אחד שלמדתי שאין אותו ביהדות. כלומר, זה שוב החזיר אותי להבנה שהכל מתחיל ונגמר אצלנו. וזה לא, את אומרת כאילו במקרה, זה לא מקרה, אני באה מבית, אמא שלי באה מבית דתי, אני חושבת שאין אחד פה בישראל שהדורות, דור 1 או 2 אחורה, אין לו קשר ליהדות. כולנו היינו פעם מאוד יהודים, לא מדברת על דתיים, יהודים. ידענו מסורת, זה היה משהו מובן מאליו, זה לא היה משהו שהתקלקל לטעמי, התקלקל בשנים האחרונות מאוד. אז זה לא שלא היה לי קרקע, אני יהודייה, אבל החיים, בתור גם נולדתי בקיבוץ, החיים כאילו איפשהו הזיזו את זה הצידה, עזבי אותך יהודי, עזבי, זה לא מעניין, בואי תהיי משהו אחר. וזה מסע, זה נכון, זה מסע ארוך של גילויים, ואני שמחה שהצלחתי לעשות את הסוויץ' הזה ולא לוותר על זה, כי זה המהות, מבחינתי זה המהות שלי להיות יהודייה, זה השורש. ולכן, מן הסתם, גם כל הציורים שלי, כל האומנות שלי, היא גם התחילה להיות אומנות יהודית. אני עושה המון דברים, יש לי המון מוצרים שמחכים כבר לי לפרוץ החוצה, אם זה כוסות יין עם ברכות, אם זה כוסות שתייה עם ברכות, אם זה באמת כלים, דברים שכל מי שרואה רוצה, ואני אומרת להם עוד רגע, זה יגיע, עוד רגע זה יצא, אני עוד לא מכניסה את זה בעצם לליין של המוצרים שלי, ואני מחכה שזה יקרה כמו שצריך. כן, באמת בעצם חוץ מהחמסות יש ברכת הבית, יש ברכת הודיה, יש בכל נושא, יש אפילו אותיות, יש באמת עולם במלואו, בבית כנסת בדגניה אפילו זכית, תספרנו באמת כל האומנות שיש בתוך הבית כנסת בדגניה, שהוא מאוד גדל בשנים האחרונות, גם לשם הבאת את האומנות שלך. כן, זה לשמחתי אנשים ביקשו, אנשים רצו, באו אליי ופנו אליי ואמרו שהם רוצים לעשות, זה התחיל מזה שאני עשיתי עבודה לאבי שנפטר, ועשיתי איזושהי עבודה ושמתי בית הכנסת לעילוי נשמתו,
ולאור העבודה הזאת צצו עוד ועוד עבודות שאנשים רצו כל פעם לעילוי נשמת איזה בית הכנסת של גניה זכה לכמה עבודות מאוד מאוד יפות שמקשטות מדהימות. את הקירות שלו. גם פתאום הקטורת, שאת, נגיד, עשינו, את עושה גם הפרשות חלה, ותספרי לנו על זה. אז זהו, הפרשות חלה אני לא עושה, זה חברה מאוד טובה שהתחילה מלחמה, היא באה אליי ואמרה לי, אני רוצה לעשות הפרשת חלה, אמרתי לה, אין שום בעיה, בואי תגידי מה צריך ונארגן, ואני יודעת לארגן, רק תגידו לי מה. אז באמת ארגנתי, ובמשך כל החודשים האחרונים, כל שבוע, כל יום חמישי, זה כבר הפך להיות ממש מסורת, עשינו פה בדגניה ומחוץ לדגניה, הפרשות חלה, מהממות, אבל פתאום הקטורת שאת אומרת, אני כשהתחילה המלחמה, אחד הדברים שככה אמרתי, מה אני יכולה לעשות, איפה אני יכולה להביא את עצמי לידי ביטוי בדבר הזה, מעבר לזה שאנחנו עושות את ההפרשות חלה ומתפללות לחיילים, לחטופים, לכל מה מי שצריך בעצם. אז אני, כשראיתי באחד הסרטונים איזשהו בית שנהרס, וכל הבית הרוס, אבל קיר אחד נשאר עם פיתום הקטורת עליו, ואז אמרתי, זה הזמן לצאת עם פיתום הקטורת שלי, זה לא שזה לא היה לי במחשבה, אבל לא ידעתי עוד מתי, וזה מה שדחף אותי בעצם להוציא אותו. עכשיו, אני בחרתי, פיתום הקטורת שלי, שאני עשיתי, הוא בעצם, לקחתי את הרקע מציור בשם שבת, לקחתי את הרקע שלו, שהוא רקע מאוד כמו רקמה, וכתוב עליו את המילה השבת, והמסגרת שבחרתי לו היא מסגרת גם מאוד מיוחדת, שהיא מסגרת עץ אצל המסגר המהמם שלי, שככה ישבנו וחשבנו, ככה אמרתי לו, את המסגרת הזאת יום אחד אני אשתמש בה, אני עוד לא יודעת, זה אמרתי לו מזמן, תשמור לי אותה כי אין הרבה, תשמור לי, אני לא יודעת, וכשהגיע פיתום הקטורת אמרתי, זאת המסגרת לפיתום הקטורת עם האות שין, מסגרת מעץ מהממת, שהשין היא בעצם לאותה שבת, שאני דווקא כל הזמן אומרת שזה שמיני עצרת, אבל יש כל אחד שיזכור את זה בתאריך שלו, אבל זה בעצם מכאן נולד הפיתום הקטורת שאני עשיתי, שהוא ציור שבת, הרקע, ומסגרת עם האות שין, והוא מהמם, ממש מדהים, מהמם. מדהים. כן, מהמם. מונת, באמת קצת הרחבנו לגבי האומנות שלך, גם יש לך אללויה בבית, ויש באמת אין סוף, הבית של המוזיאון, אתם מוזמנים, בקיבוץ דגניה ב', ממליצה מאוד לבקר. עכשיו שאלה, בעוד דברים שאת מתעסקת בהם, ואני חוטאה רגע בכיוון, את גם מכינה אוכל אורגני, אפילו סבון גוף, מי שרוצה, וכמו שאמרנו צורפות, והרבה דברים אקולוגיים, והגינה שלך, וחריטה, וטיולים בטבע, ואימא שילדה 5 לידות טבעיות, ללא אפידורל בבית, לא מובן מאליו בדור של עכשיו, גם את עושה שחייה טיפולית, אז למה אני שואלת את כל זה? כי כל זה מתקשר לעולם של הטבע, גם נגיד הטבעות, תספרי, איך את יוצרת, מה את מוצאת, וכמה שזה בעצם מהטבע מאוד, בא לידי ביטוי באמת גם בחריטות והכל. זה אני רוצה לדעת, איך הכל מתקשר באמת, זה הכל טבעי, הכל מהטבע ואקולוגי, שזה מאוד חשוב. אז אני חוזרת איתך שוב לאותו שמן. למה לאותו שמן? כי אני בתור ילדה, אני זוכרת החלום היום כבר לא, אבל החלום בתור ילדה שהיה רודף אותי, זה היה חלום שאני שומעת, מתעוררת ממנו שסוסים ואינדיאנים רודפים אחרי, ככה ממש דהרה של סוסים, איפשהו כנראה בשורש שלי האדמה הקיים, היצירה, אני אוהבת חופש, אני נולדתי לחופש, אני חושבת שכל אדם נולד לחופש, ואני במהות שלי לא רק נולדתי לחופש, אני גם דואגת שהוא יהיה לי, זה לא רק לדבר, והחיבור לאדמה הוא משהו שהוא מאז ומעולם אהבתי, אם זה צמחים ולהרגיש את האדמה, לא להיות סגור בתוך בית. אני ככה פשוט גדלתי בעמק הירדן, מקום עם מרחבים, עם ירוק בעיניים, עם כנרת, עם ירדן, כמו זה משהו שהנשמה שלי בחרה להיוולד, לא סתם במקום הזה, כי באה לעשות שם את התיקון שלה במרחבים האלה. ואני הולכת איתך עם החלום הזה, כי משם הגעתי בעצם לציור נשמה, ומשם הגעתי לכל הדברים שאת אומרת, שאת מספרת, כי תזונה, הכל קיים.
כאילו הכל סביבנו, והרצון לאכול בריא ולאכול את מה שיש וזמין, ולא רק ללכת לסופר כל פעם ולקנות מאכלים מבחינתי שהם מתים בתוך שקיות ניילון, כנ"ל המים שאנחנו שותים, זה דברים שהנשמה שלי פשוט רצתה וחיפשה, הרגישה שמשהו לא נכון פה, לא נכון במים שאנחנו שותים, לא נכון באוכל שאנחנו אוכלים, לא נכון בשמפויים ובתמרוקים שאנחנו משתמשים, משהו לא תקין עם כל הכימיקלים האלה, אותי זה חנק. ואז גם זה הכל ביחד, סילבוס, זה הכל קורה ביחד, אתה חוקר ואתה לומד כמה כל הזמן זכוכיות, ביחד. נעמה, הזכוכיות שאת מוצאת בים, שאת עושה... כן, אז הצורפות, ועכשיו אני אגע בצורפות, הצורפות שאני עושה, כשלמדתי צורפות אמרתי, כולם עכשיו הולכים, עושים, צורפים, קונים אחרי זה אבנים יהלום. יקרות כאלו, קונים בתים, הכל מוכן, רק מלחימים קצת, יש לי את הבת, ואמרתי, לא, אני רוצה עוד פעם למצוא את נעמה בתוך היצירה. אז קודם כל היה לי נורא חשוב ללמוד טכניקה מאוד מיוחדת של צריבה, של שימוש שאני אוכל לכתוב על החומר. זה סוג של אלכימיה בעצם מה שאני עושה. זה לא חריטה שאת שמה במכונה או במחשב היום וקוראת לך את השם שלך. אני ממש לוקחת את החומר הגולמי, אני מכינה ממנו את התכשיט, אם זה טבעת, אם זה עגיל, מה שמבקשים, אם זה צמיד. אני שמה קודם כל זה חומר מיוחד, אחר כך עליו אני כותבת בכתב יד שלי, אני כותבת את מה שמבקשים, את מה שאני רוצה, אחר כך מכניסים את זה לעוד חומר, כמו זה המון, זה תהליכים, אני אוהבת הכל בתהליכים, אין ככה בשנייה, אופוס פוקוס, והתכשיט מוכן. וגם אחרי שכבר עשיתי את כל זה, זה להתפלל שזה יצא כמו שצריך, כי את שמה את זה בעוד איזשהו חומר שאוכל את החומר. זה סוג אחד של הצורפות שאני עושה, שזה בעצם כתיבה, והצורפות השנייה היא בעצם מהטיולים שלי שאני הולכת אל הים ומוצאת כל כך הרבה זכוכיות יפות שאנשים זורקים או שנפלטות מהים, אני לא יודעת איפה זה מגיע מכל מיני מקומות. ואני בעצם אוספת ולכל זכוכית ולכל כל זכוכית שאני אוספת יש את המרקם שלה, את הגודל שלה, את הצבע שלה, את הסיפור שלה, ואני בעצם בונה על הבית במיוחד בשבילה, בית שאותו אני משבצת, וזה בעצם התכשיטים שאני עושה, וזה המחזור שבעצם יש כל כך הרבה, למה לא רוצה לקנות עוד ועוד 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 ועוד? אבל זה גם, כל אחד, אני אומרת, כל אחד שיעשה מה שטוב לו. לשם אני הלכתי, כי זה מה שמדבר אליי, בצורפות, בכיוון הזה. זה מה שמייחד את העבודות שלי. כן. אז באמת זה מאוד מעניין, אנחנו יכולים לדבר שנים, אבל אני באמת רוצה רגע לתאר לכם את החוויה. אתם מגיעים לבית של נעמה ויש לחם שהיא הכינה במו ידיה. הביצים, כל ביצה בצבע אחר, היא מגדלת תרנגולות בבית, ובאמת כל ביצה שאתם פותחים אותה היא יוצאת צהובה בטעם אמיתי, טעם מקור כמו שאומרים, בלי ההורמונים שהזריקו לחיות. באמת זו חוויה. וגם אני רוצה גם לציין שכל ילד שלה הוא הביא איתו מוזיקה וגם אומנות וגם ספורטאים וגם תלמידים אחרים שהמורים שמדברים עליהם הם אומרים שבאמת מתעניינים בשיעורים, ילדים שאוהבים לחקור, ילדים... נעמה, כמה זמן גידלת כל אחד בבית עד שהם הלכו למסגרות? תלוי, חלק עד 4:30, חלק עד 3:30, את הקטנצ'יק הייתי צריכה קצת פחות, הוא פתאום שאל אותי, אמא, איפה האחים שלי? אז הבנתי שמשהו פה חסר, אז הייתי קשובה, אבל כן. זה לא מובן מאליו. סילבוס, חלק מזה, עוד פעם, זה כאילו מכלול הכל שהוא נקרא שזאת אני. לא יכולתי אחרת, לא יכולתי לחשוב להביא ילד לעולם, ולתת למישהו אחר שיגדל לי אותו, שיראה את המילה, שישמע את המילה הראשונה שלו, את הצעד הראשון שלו. זה משהו שהיה לי ברור, היה לי ברור שאני מביאה 5 ילדים, זה היה מבחינתי הייעוד שלי, משהו שבער בתוך תנועת ציורים, זה לא היה לי יכול להיות אחרת, וגם היה לי ברור שאני מגדלת אותם, נותנת להם את השנים הראשונות להיות איתי, אני הבאתי אותם כי אני רוצה להיות איתם, זה היה לי ברור לחלוטין שאני מגדלת אותם איתי בבית, וככה הילדים גדלו ביחד, וטיילנו ביחד, והלכנו ודיקטנו ואספנו, ובחורף הם יודעים ללקט, הם יודעים לדעת מה אוכלים, איך לאסוף לעצמם אוכל, והם גם כל אחד פיתח כאילו בשלב מסוים קיבל את הכלים, ומפה והלאה מבחינתי מגיל 12 אלו שזאת הגדולה שלי, ומגיל 13 זה 4 הבנים, הם עצמאים לחלוטין, הם לא שואלים אותי שום דבר, מה שהם רוצים הם עושים, אני רק לידם,
לתת יד כשנופלים. הם אנשים לכל דבר, מגיל מאוד מאוד צעיר. הם חברים. זה באמת, באמת מדהים, מדהים, הם באמת רואים שבאו מוכנים לבית הספר מרצונם, והם היו צמאים ורצו ללמוד באמת, לא כי הכריחו אותם ללכת למסגרת, הם היו, טוב, זה גם לא מובן מאליו, למה? שהכל מתקשר, את אומרת שהכל זה כל הדרך שלך, אבל זה לא מובן מאליו, באמת, לא רק בתיאוריה, גם בפרקטיקה רואים את זה בחיי היום-יום שלך, לסיום אני רוצה להגיד שנעמה נשואה להראל סלוצקי, שדרן טלוויזיה, נכון? רדיו, תל אביב, שאתם שומעים כל הזמן בדרכים, אבל היא לא אישה של, הוא הבעל של, כן? או הבן זוג של, כי באמת, אני יכולה להבין עכשיו איך הוא זה, כי אין מצב, באמת, סליחה שאני אומרת הראל, זה ביחד, רואים שיש פה דחף מאוד חזק, אני רואה את הראל גם עם בדרכים, הוא מצלם את האומנות שלך, הוא מאוד מפרגן לך, וזה רואים נכון? את הקשר המיוחד ביניכם, נעמה. כי בשביל שניים צריך אחד, כמו שאת אומרת, כל אחד צריך להיות בפני עצמו, אבל אנחנו בהחלט אחד בתוך השני, הוא חלק ממני. מדהים. הוא עושה, אני השפעתי עליו, הוא משפיע עליי, אנחנו באמת ביחד, כל אחד באומנות שלו, במקום שלו, כל אחד יודע גם לתת את הספייס, אבל גם כל אחד, אנחנו גם ביחד מביאים את הדברים. בסדר, בסינכרון. נמצא ילדים 5 יצירות שעשינו ביחד, 5 יהלומים לנו, וברור, כל אחד יודע את התפקיד שלו. כל אחד... אז באמת אהבה היא בהחלט סוד ההצלחה, נכון? רק שיהיה לנו אהבה. אהבה תנצח תמיד. אז באמת נעמה, תודה רבה. מאוד נהניתי. גם אני.